ראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש היום בדבוס עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. השניים נועדו בעיקר סביב סוגיית הגרעין האיראני. אלירן טל, אתה עם הפרטים. כן, תשמעי, נתניהו הפך להיות סוג של שר החוץ האמריקני, לא טילרסון הוא שר החוץ האמיתי שם, אלא נתניהו בעיקר בכל מה שקשור לסוגיית הסכם המעצמות עם איראן סביב נושא הגרעין. טראמפ מקשיב לנתניהו, מאמין לדעות שלו, רואים עין בעין בסוגיה הזאת שני המנהיגים האלה, ויש הרבה מאוד השפעה לנתניהו בכל מה שקשור לשינוי ההסכם הזה עם איראן, או לפחות הניסיונות לשנות את ההסכם. כרגע זה לא הולך. נתניהו אתמול התקבל בכתף קרה על ידי מנהיגי אירופה. הם הבהירו לו בצורה חד משמעית וברורה, אנחנו לא מתכוונים לפתוח את הסכם הגרעין. היום הוא מקבל חיבוק חם מטראמפ. טראמפ נחוש כן להכניס את השינויים האלה, ואם לא, לסגת מהסכם הגרעין. הם דיברו לא רק על הסוגיה הזאת, אלא גם על העניין הפלסטיני. בואי נשמע קודם כל את שני המנהיגים לפני הפגישה, בשיח המשותף שלהם, בהצהרות התקשורת, ונמשיך אחר כך. But the big move and something that was very historic and very important was the fact that we will be moving our embassy, as you know, to Jerusalem. And as we also know, that is way ahead of schedule by years. And we anticipate having a small version of it opened sometime next year. We also support you completely. And your stalwart position on the Iran nuclear deal, you said it's a disastrous deal. You said that if it's fatal flaws are not fixed, you should walk away from it. And I want you to know that if you decide to do that, then we will back you all the way. כן, על איראן, וגם הדובר של אבו מאזן מגיב לדברים האלה. טראמפ יכול להיות רגוע עם נתניהו מאחוריו. כן. כן, אבו מאזן מאוד לא אוהב את הדברים האלה, ובכלל הוא נמצא בסוג של מסלול התנגשות עם טראמפ כבר חודשיים, אז דוברו של אבו מאזן מוציא עם הודעה בשמו, אם ירושלים לא תהיה על שולחן המסע ומתן, גם ארצות הברית לא תהיה סביב השולחן הזה, אבל אומר טראמפ היום בפתח הישיבה עם נתניהו ואנשי הצוות הישראלי, אומר בצורה מאוד ברורה, אם הפלסטינים לא יתעשתו, אם אבו מאזן לא ירד מהעץ ויחזור לשולחן המסע ומתן עם הישראלים, בתיווך אמריקני ולא שום תיווך אחר, אנחנו נפסיק לסייע להם כספית. חשוב להבין ליטל, ארצות הברית מסייעת במאות מיליוני דולרים בכל שנה לרשות הפלסטינית, כן. ובלי הצינור הכספי הזה שהוא חמצן לרשות, אני אומר לך, אף אחד לא יכניס את הכסף הזה במקום ארצות הברית, ואבו מאזן יבין את זה, יש הרבה מאוד לחצים עליו, גם מצד כן. הסעודים, הירדנים והמצרים, לרדת מהעץ ולהתחיל לחזור לשולחן המסע ומתן. כן, אני מתחמם, אין ספק, וגם על איראן בשבוע הבא צפוי ראש הממשלה נתניהו להיפגש עם נשיא רוסיה פוטין. כן, זה יקרה ביום שני, גם על העניין הזה שוחחו טראמפ ונתניהו היום. נתניהו יעביר את אותם מסרים שהוא העביר אתמול האירופים גם לרוסיה, עוד צעד בהסכם הגרעין עם איראן, אבל את יודעת מה? אין הרבה סיכוי, פוטין כבר הבהיר לא אחת, גם הסינים שהם לא מתכוונים לסגת מההסכם, זה נשאר טראמפ וישראל מול ההסכם הזה. טראמפ ככל הנראה יעמוד במילה שלו ויסוג, יפרוש מהסכם הגרעין עם איראן. איך הוא יפעל מול איראן, אני בספק אם הוא בעצמו יודע נכון לעכשיו. כן, בינתיים לחצים מכל החזיתות.